נעבור לבעיה מאוד מעניינת. שני גופים, בו זמנית, גוף א' יוצא במהירות V0, זווית 30 מעלות, גוף ב' לעומת זאת מתחיל במרחק D ממנו, במהירות 2 מטר לשנייה ונע לעברו. המהירות 2 מטר לשנייה היא מהירות קבועה. נרצה לדעת מהו המרחק D, כך ששני הגופים ייפגשו. כלומר, שגוף א' ינוע יעלה וירד, ובו זמנית גוף ב' יתקדם לעברו, כך שברגע שגוף א' יגיע לקרקע, גוף ב' יפגוש אותו. כלומר, נרצה שגוף א' יעשה את התנועה הזו, ובו בזמן גוף ב' יתקדם כך שהם ייפגשו בנקודה הזו. על מנת לפתור את הבעיה, נעשה את כל מה שאנחנו עושים בדרך כלל בבעיות דו-ממדיות. נקבע נקודת 0-0, נבחר כיוון חיובי עבור ציר X ועבור ציר Y, נכתוב את תנאי ההתחלה עבור המיקום ההתחלתי, המהירות ההתחלתית, הביטוי לתאוצה, נבצע אינטגרציה למצוא את המהירות כתלות בזמן ואת הוקטור R, ואז נזכור, רגע המפגש זה הרגע שבו R של גוף א' שווה ל-R של גוף ב', או בצורה יותר מפורטת כאשר X של גוף א' שווה ל-X של גוף ב', ו-Y של גוף א' שווה ל-Y של גוף ב'. נתחיל מנקודת ה-0-0. את נקודת ה-0-0 נקבע בנקודת היציאה של גוף א'. זה פשוט נראה נוח. והכיוונים החיוביים יהיו ימינה ולמעלה. כלומר, זו נקודת ה-0-0. כך שתנאי ההתחלה של גוף א', X0 שווה ל-0, Y0 שווה ל-0. עבור גוף ב', X0 שווה פשוט ל-D, Y0 שווה ל-0, ו-Y0 שווה ל-0, וגם נכון עבור כל התנועה, ה-Y של גוף ב' הוא יהיה 0. מהירות התחלתית. נשים לב ש-V0 של גוף א' הוא וקטור. יש לו רכיב בציר X החיובי, ורכיב בציר Y החיובי. כלומר, אנחנו נרצה למצוא את VY0 ואת VX0. VY0 הוא מול הזווית, ולכן הוא יהיה רכיב הסינוס של V0, ו-VX0 הוא צמוד לזווית, ולכן הוא יהיה רכיב הקוסינוס של V0. VX0 שווה ל-V0 קוסינוס אלפא, שווה בעצם ל-10 קוסינוס 30, שווה ל-8.66 מטר לשנייה, ולעומת זאת, VY0 שווה ל-V0 סינוס אלפא, שווה ל-10 סינוס 30, שווה ל-5 מטר לשנייה. עבור גוף ב', נשים לב שהמהירות היא 2 מטר לשנייה. 2 מטר לשנייה בכיוון X, אבל הגוף נע נגד הכיוון החיובי, המהירות מכוונת שמאלה, והכיוון החיובי השרירותי שבחרנו הוא ימינה. ולכן, VX0 הוא מינוס 2 מטר לשנייה. VY0 הוא כמובן 0 קבוע במהלך התנועה. התאוצה עבור גוף א', נוכל לכתוב את הוקטור A, הוקטור A שווה למינוס 9.8 Y קובע. לעומת זאת, עבור גוף ב', הוקטור A שווה ל-0, היות והגוף נע במהירות קבועה. נתקדם מכאן למהירות ולווקטור R עבור גוף א', המהירות והווקטור R עבור גוף ב'. נשתמש באינטגרציה. V שווה, היות והתאוצה היא 0 בציר X, כי קיבלנו תאוצה אך ורק בציר Y, המהירות תהיה שווה למהירות ההתחלתית בציר X. כלומר, בציר X תהיה לנו מהירות קבועה של 8.66X קובע. לעומת זאת, בציר Y נצטרך לבצע אינטגרציה לתאוצה. ועוד, אינטגרל מינוס 9.8 dt, כל זה Y קובע. מינוס 9.8 dt הוא מינוס 9.8 כפול t ועוד קבוע. אם נציב t שווה ל-0, נקבל שהקבוע הוא המהירות ההתחלתית בציר Y. המהירות ההתחלתית בציר Y היא בעצם 5, ולכן הקבוע שלנו הוא 5. נוכל לכתוב את וקטור המהירות של גוף א' כ-8.66
x כובע ועוד מינוס 9.8 כפול t ועוד 5, כל זה y כובע. אם נסתכל על גוף ב', הוקטור v יהיה וקטור של מהירות קבועה, היות והתאוצה שווה ל-0. מהירות קבועה איזה? המהירות ההתחלתית. המהירות ההתחלתית היא 2 מטר לשנייה בסימן מינוס, כך שנכתוב שהוקטור v הוא מינוס 2 x כובע. נעבור לוקטור r. הוקטור r עבור גוף א', בעצם אינטגרציה של החלק ה-x ועוד אינטגרציה של החלק ה-y. שווה לאינטגרל של 8.66 dt x כובע, ועוד אינטגרל של מינוס 9.8 כפול t ועוד 5, כל זה dt, y כובע. 8.66 dt זה 8.66 t ועוד קבוע. הקבוע, נקבל אותו כאשר נציב t שווה ל-0. כאשר נציב t שווה ל-0, נקבל קבוע כפול x0, כלומר, את תנאי ההתחלה. אבל x0 הוא פשוט שווה ל-0, כך שהקבוע הוא בעצם 0. מינוס 9.8 t ועוד 5 הם מינוס 9.8 כפול t בריבוע חלקי 2, ועוד 5 t ועוד קבוע. גם כאן, אם נציב t שווה ל-0, נקבל ש-y שווה לקבוע, אבל הקבוע הזה הוא בדיוק 0, היות ו-y0 שווה ל-0. אם כך, נוכל לכתוב ש-r של גוף א' שווה ל-8.66 p x כובע ועוד מינוס 4.9 t בריבוע, ועוד 5 t, כל זה y כובע. לעומת זאת עבור גוף ב', יש לנו v שווה למינוס 2 x כובע, אז r שווה למינוס 2 dt, כל זה בכיוון x כובע, מינוס 2 dt זה מינוס 2 t ועוד קבוע, אלא שכאן אם נציב t שווה ל-0, נקבל את הקבוע, אבל הקבוע הוא לא 0. x0 שווה ל-d, כלומר, הגוף נמצא ב-t שווה ל-0 בנקודה x שווה ל-d. כך שהקבוע שלנו הפעם הוא בעצם d. r, החלק ה-y של r הוא כמובן 0, הוא 0 במהלך כל התנועה, אין לו שם מהירות התחלתית ואין שם תאוצה, כך שנוכל לכתוב עבור גוף ב', r שווה למינוס 2 כפול t ועוד d, כל זה בכיוון x כובע. נעבור עכשיו לרגע הפגישה. ברגע הפגישה ה-r'ים שווים, כלומר x שווה ל-x, 0 שווה לחלק ה-y של גוף א'. משוואה ראשונה עבור החלק ה-x'י, 8.66 כפול t שווה למינוס 2t ועוד d, ומשוואה שנייה עבור החלק ה-y, מינוס 4.9 t בריבוע ועוד 5 t, כל זה שווה ל-0. אלו הם שתי משוואות בשני נעלמים, אבל משוואות יחסית פשוטות. ממשוואה מספר 2 נוכל ישר לחלץ את t. נוכל לצמצם כאן t1, היות ו-t שווה ל-0 הוא לא הפתרון שאותו אנחנו מחפשים. מינוס 4.9 ועוד כפול t ועוד 5 שווה ל-0. נשתמש במחשבון ונמצא ש-t שווה ל-1.02 שניות. כלומר, עד רגע המפגש עבר 1.02 שניות. עכשיו, למען האמת, נוכל למצוא כל דבר שנרצה. רק נצטרך להציב את ה-1.02 שניות בתוך התחזיות. אם נרצה למצוא את d, נציב את ה-t במשוואה מספר 1. 8.66 כפול 1.02 שווים למינוס 2 כפול 1.02 ועוד d. נשתמש במחשבון ונמצא ש-d שווה ל-10.87 מטר. כלומר, על מנת שהגופים ייפגשו, המרחק ההתחלתי ביניהם, d, צריך להיות 10.87. אם נרצה למצוא את נקודת הפגישה, המהירויות של הגופים ברגע הפגישה,
או כל נתון אחר, נוכל להציב את D חזרה בתחזיות ולהשתמש בזמן שאנחנו יודעים שלקח להם עד הפגישה.